דור אני בכבוד, דור אני במוסר, דור אני בערכים, דור שפשט רגל, דור שאין לו טיפת ערכים, דור שהיום לבייש מישהו זה קל, לרצוח היום מישהו בפה זה קל. אין בושה. אתה גר בבית של דוד שלך, הוא עושה איתך טובה, בזמן שכולם זרקו אותך הוא נותן לך מקום לישון, בזמן שאין לך מה לאכול הביאו לך מקום לאכול, אתה ישן בבית הזה 6-7 שנים, אתה חי שם, דוד שלך, אתה הולך עם אשתו, אומרת הגמרא הקדושה, כל המצער בני אדם מצטערים בניו של אותו אדם. אתה תראה שהילדים שלך גם מצטערו, אתה תראה שהילדים שלך יחוו צער, אתה חושב שאתה מצער ואתה חושב שאין לזה מחיר, אתה חושב שאתה היום תצער תבזה מישהו ולא תשלם על זה? נשים כפויי טובה, דודי, אתה נותן להם אוכל, נותן להם עזרה, אתה יכול לפרנס אותם, אתה יכול להשיג לו מקום עבודה, אתה לפעמים לא צריך אותו, אתה לא צריך אותו, אתה יכול להסתדר בלעדיו, אתה אומר לו יאללה בוא כנס לעסק שלי, בוא כנס תהיה בעסק שלי, בוא, אני לא צריך אותך, הוא לא אומר לו, לא לבייש אותו, אבל הוא כדי שיהיה לו פרנסה, כדי להכין את הילדים שלו, מה אומר לו? בוא צדיק שלי, כנס. לא משרה מלאה, משרה חלקית, תהיה לך כמה שקלים בחודש. אומר לך הרב, אני לא צריך אותו. אני לא זקוק לו, אני יכול להסתדר בלעדיו. אז אני אעבוד עוד שעה, שעתיים. ואני נותן לו להרגיש שהוא חלק חשוב אצלי בעסק, בחנות. בוא תעבוד צדיק שלי. הוא אומר, בסוף אתה יודע מי הראשון שמלכלך עליי? זה שריחמתי עליו. זה שהבאתי לו ככה פרנסה, אוכל הביתה. אומר לי הרב, אני לא דואג. אני דואג לילדים שלו שהוא מגדל בבית. שכל נפילה ונפילה שהם נופלים, כל מכה ומכה שהם מקבלים, אני יודע זה כי הוא ואשתו מנובלים. עשיתי להם טוב, יחזירו לי רע בחיים. ואני יודע בזכות זה, רק בזכות זה אני יודע שיש אלוקים. אתה יודע איפה אני מתחזק באמונה הבאה שהם אומר לי הרב? בזה שעשיתי טוב, יחזירו לי רע ואני רואה את הרע בילדים שלהם. אני לא מאחל לזה, אומר הרב, אני לא מאחל לזה. אני לא מחכה לזה, חס שלום, אני אוהב אותו. אבל הוא מנובל, הוא כפוי טובה. וכפויי טובה, מרת הגמרא נופלים ואינם קמים. רואים במעמקים, ואין מי שיעלה אותם. אני העליתי אותך. אני דאגתי לך. אני אכלתי אותך. נתתי לך. אני שמעתי אותך שיהיה לך קשה. אני הראשון שאמר לך כן שאמרת שאין מי שיעזור לך. אני הראשון שעשה לך טובה. ואתה הולך ומלכלך עליי, אתה ואשתך? אתה הולך ומלכלך עליי? כפוי טובה? איך אומר הרב הקדוש מקומרנה, רב יחיאל אייזיק מקומרנה אומר, יכול אותו אדם בביתו להיות מאושר בחלקו, אך יגיע היום, תגיע שעתו, על כפיות טובתו אשר הקדוש ברוך הוא לא ישכח לו. אתה תראה 30 שנה אין לך הכל חלק בבית, הכל יזרום, כולם יגדלו, אבל הקדוש ברוך הוא מחכה לך בפינה. על מה? על הכפיות טובה שלך. כל מעשיך בספר נרשמים, ואין הקדוש ברוך הוא מוכלם. הקדוש ברוך הוא לא מוכל, יש דברים שהקדוש ברוך הוא לא מוכל. על כפיות טובה, על זה שביישת אנשים, על זה שאין לך בושה. אומרת לי, הרב, למה הכל חסום לי? עשיתי תיקונים, עשיתי זה, עשיתי פה, עשיתי שם. אמרתי, איזה תיקון יעזור לך אם ביישת מישהו? יום הכיפורים לא מוכל על מי שחס ושלום מוציא שם רע לחברו.
אם ציירת פעם מישהו, תחשבי, אמרתי לך, תחשבי, אני הולך להכין שיעור על צער. אולי ציירת פעם מישהו? אולי ציירת פעם איזה ילדה, בגלל זה הכל חסום לך? אולי ציירת פעם איזה חברה, אולי בבית ספר, אולי בגן? אולי פעם ציירת מישהי? ועד היום היא כאובה, היא מרגישה חוסר בגללך, ולכן יש לך, חסר לך את מה שהיה לי בך, לכן את חסומה, לכן הכל סגור לך. את התביישת, ילדה. את חרטת לה בנפש שהיא מסכנה. את לא תהיה מסכנה? הרב, איך אני מתקנת את זה? זה היכולת, רק זה עמד. תעשי תיקונים במאות אלפים, במיליונים תלכי לכל הרבני שקר האלה, המזוהמים, המנובלים, המתונפים, החולי כסף האלה. ולא יעזור לך שלא תבקשי ממנה סליחה. ואם היא לא מוכלת לך, יש לה זכות. אבל לך יש חובה ללכת לבקש 100 פעם סליחה. תראה, באים אליי ההורים, אומרים לי, מה? אבל מה, ילדה קטנה, אתה צריך לחנך אותה. אתה צריך לחנך אותה לא לעשות חרם על ילדים. אני את הילדים שלי מחנך, דודי, בבית, הדבר אחד. אתם תהיו רק עם החלשים. בישו מישהי בבית ספר עוד היה, תהי רק איתה. ליד, אתה, יש לך מישהו בבית ספר שהוא מסכן, הוא לא מקובל בחברה? שמביישים אותו, אתה תגן עליו ואתה תהיה רק איתו. כי מי שנמצא עם החלשים, הופך להיות אחד החזקים. אבל מי שאוהב את החזקים, הוא יהיה אחד מהחלשים. תזכרו את זה. ילדים זה עולם אכזר. שתדעו את זה, ילדים זה עולם אכזר, זה הגיל הכי אכזר. זה הגיל הכי מסוכן. זה גיל ש... זה השורש. אם השורש יגדל עקום, השורש הזה יהיה עקום כל החיים. אם השורש הזה יתאכזר, הוא יהיה אכזר כל החיים. אם השורש הזה יהיה רחמן, הוא יהיה רחמן כל החיים. אם השורש הזה דפוק, הוא יהיה דפוק כל החיים. כי כל העץ שהיום עומד ומביא פירות, הכל התחיל משורש. אתה רואה היום ילדים בגיל 30, שרוטים, כי פגעו בהם שהם היו קטנים. אבל אלה שפגעו בהם, גם הם היו אז גדולים. הם נשארים קטנים כל החיים. אל תבייש בני אדם. דודי, יש אנשים קצת כסף, קצת ככה בכיס, מרגישים, מה? לדבר לאנשים כאילו זה זבל ברחוב. בוא, קום, יא סמרטוט, בואי, בוא. חושב שהוא אלוקים. מאיר, הקדוש ברוך הוא, חכה, דור, 2, אתה תהיה סבאלה. אתה תראה את הנכדים שלך עושים מהם זבל. בעיניך תביט, ואת התשלום שלך על זה שהיית רשע, אתה עוד תראה. כפוי טובה. לחלחנים. מוציאים שם רע על אנשים. מביישים בני אדם. תזכרו, כולנו בחיים טעינו. אבל טעות אחת אל תעשו, לפחות אחרי השיעור הזה. אל תביישו. אל תהיו כפוי טובה, ואל תהיו כפוי טובה. אומרת הגמרא, המלבין פני חברו ברבים. מה זה המלבין? הוא עצר לו את הדם, הוא בייש אותו, הוא הרג אותו. מת? מלבין. נמצא בתוך תכריכים לבן. אדם שבישו אותו, נכון שהוא חי, אבל אתה עשית אותו חי מת. הבושה שלו, החיים שלו, תחת הבושה שעשית לו, היא חיים של אדם מת. ויודע מה זה למות כל שנייה בגלל מישהו? יודע מה זה למות כל דקה? למות כל יום? למות כל שבוע? למות כל חודש? למות כל רגע? זה לא למות פעם אחת, זה למות חיים שלמים. למה? כי האדם שלבין לך את הפנים. נכון, שמביישים אותך זה כואב, שמביישים אותך זה קשה, שמבזים אותך זה מצער. אתה לא אמור לצחוק, אתה לא מפגר, אתה לא אמור לחייך, אתה אמור לכאוב,
אבל אתה אמור להאמין שזה מת השם. למה? אומרים רבותינו שהבושה מבטל את גזר דינו של האדם, של אבדה גדולה אשר לא היה עומד בם. בישו אותך ואמרת תודה? הבושה הזאת זה מתנה, עכשיו הבן שלך לא ייפול, לא ימות. כי בישו אותך. ומי שמבזים אותו ומבישים אותו, מבקש מהשם ומקבל מהשם. כי אם אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה מאמין שהוא זה גם אני, אם אתה מאמין שכל מה שקורה פה זה אני, רק תבקש בני עכשיו ואני עונה לך. כי אתה מאמין שהכל זה אני? אתה לא מאמין שזה הוא, אתה מאמין שזה הוא. ואם אתה שבישו אותך יודע זה הוא, עכשיו אני אסביר אותך מה שאתה חסר. תבקש. אז בישו אותך. אומרת הגמרא, האדם צריך להתפלל כל ימי חייו ליום הבושה. שיביישו אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, בדור האחרון אני מביא עניות, אני מביא בושה, אני מביא חרפה. במקום מיטה. ואתה טמבל, טמבל. במקום לקבל את הבושה באהבה, אתה נלחם בה. כן, ככה זה בחיים, הכל היה טוב. אתה היית טוב? זה שהיה טוב אני מאמין לך. השאלה אם אתה היית טוב? אם היה טוב זה לא קונה אותי, אם היית טוב זה קונה אותי. כי היה טוב לא מעניין, היית טוב זה מעניין. כי אם לא היית טוב והיה טוב, יום אחד יגיע ולא יהיה טוב. ושמגיע לא טוב הוא מגיע בצרורות. מי שהיו ומי שהתנהגו בצורה שבישו והיו כפויי טובה, אל תאכלו להם רע. לא צריך לאחל להם רע. אם הם לא יעשו תשובה וישתנו ויבקשו סליחה את מי שהם בישו והיו כפויי טובה אליו, הם יקבלו מכה בלי שתבקש אותה. כי מי שנותן מכות, זה מי שיבטיח אותם. לא צריך לאחל רע. מה זה פצצות, יאיר? פצצות כאלה גם בירושים לא נפלו. ושהקדוש ברוך הוא מפיל על בן אדם פצצות, דודי, אולי 70 שנה הוא חייך כפרה עליך. אבל ב-70 שנה שהוא חייך לא היה משתלם לו, כי הוא הולך לפקוט 7 פעמים ביום. על זה שביישת אנשים, על זה שאין לך בושה. תזכרו, כולנו בחיים טעינו. אבל טעות אחת אל תעשו. לפחות אחרי השיעור הזה. אל תביישו. אל תהיו כפוי טובה. ואל תהיו כפויי טובה. כי מי שעשה לך טובה ובזכות הטובה הזאת קיבלת מתנה, אם אתה יורק לו בפנים, המתנה שקיבלת תלקח לך. כי יש אחד שנותן, ויש את אותו אחד שגם יודע לקחת. הוא נתן, הוא לקח. מי זה? שם השם המבורך.